שלום, אני ליהי קרביץ, אני בעלת ערוץ מטבח בקלי קלות. הערוץ היחידי המקורי בשם מטבח בקלי קלות. ירשמו חינם לערוץ שלי ותוכלו ליהנות מסרטונים מעולים שגם אתם תוכלו להכין. אז מטבח בקלי קלות עומד לשירותכם. נסו ותהנו. יצאו חמים מהתנור, תפוחי אדמה פריחים, בטעם גריל אוף עם שמן זית, מהירים, קלים, טעימים, שכל אחד בקלי קלות יכול להכין. תפוחי אדמה שהם גם פרווה, גם צמחונים וגם טבעונים. אני ליהי קרביץ ממטבח בקלי קלות, הערוץ הרשמי היחידי בשם מטבח בקלי קלות. כנסו לקישור וגם אתם תוכלו להכין מנות נפלאות לכל המשפחה. שלום לכולם, ברוכים הבאים שוב למטבח בקלי קלות. אני ליהי קרביץ, והיום אני רוצה להתחיל להכין לכם ככה תפוחי אדמה אפויים בתנור. אני אשים להם ככה טעמים של גריל, שמן זית, משהו קל וטעים יחסית. אז כך, יש לי תפוחי אדמה ככה, אתם רואים, בינוניים, קילפתי אותם, אוקיי? חותכת לחצי. ולכאלה מנות אפשר טיפה יותר קטנות על ידי חיתוך. אוקיי, אז תחליטו איך שאתם רוצים. בינתיים אני מכינה לי כאן סיר עם הרבה מים, אני עוד מעט הולכת לחלוט אותם. אוקיי, יש לי כאן סיר עם מים רותחים. כשאני אסיים לחתוך אותם אני אחלוט אותם קצר ואחר כך נמשיך באפייה. אוקיי, אז תמשיכו ככה. מי שלא נרשם עדיין לערוץ שלי, זה הזמן, תלחצו על תמונת הפעמון, תקבלו בכל יום מתכון, אבל לפני זה תלחצו על קובייה תירשם כמנוי, זה חינם, וכך תוכלו לראות כל פעם שאני אעלה מתכונים. אוקיי, אז ככה אני אסיים ונמשיך לנו. המים שלנו כבר רותחים לנו. אני לוקחת מלח, ככפית אחת של מלח. הבישול של תפוחי אדמה במים הרותחים ככה ייתנו לי גם טעם טיפה שונה וגם יזרזו את הכנת התפוחי אדמה, כי הם יהיו כבר יותר מבושלים. וכך נצטרך פחות זמן אפייה, וזה גם תורם למרקם אחר כך של תפוחי אדמה בצורה המוגמרת. אוקיי? אז כך אנחנו שמים. אני מרתיחה את זה כשש דקות בערך. אני לא רוצה אותם שיאבדו את הצורה, אלא שיהיו טיפה יותר רכים וישמרו על הצורה שלהם. השש דקות אנחנו לוקחים לנו בערך, ו... מיד נמשיך. אחר כך אני מסננת אותם ושוטפת במים קרים. לאחר כמה דקות אני מרימה עם איזה מסננת ותראו, הסכין חודרת בקלות, אבל התפוחי אדמה שומרים על הצבע שלהם. אז זה לפי הצורך, זה יכול לקחת 6 דקות, 7, 8. אוקיי, אז עכשיו יש לי כאן מסננת, אני פשוט מוציאה או ישר לתוך המסננת בלי כף, ואני אשטוף אותם במים מי ברז כדי שהם לא ימשיכו בבישול שלהם וישמרו על הצורה. אוקיי, אז ככה אני מוציאה את הכל. אפשר להכין את זה כך מראש ואחר כך לשים את התבלינים ככה בקלות. אוקיי, אז תפוחי אדמה כאן, אני שוטפת במים, מי ברז, ואחר כך נמשיך. עכשיו אני אכין את התבלינים של תפוחי אדמה. אז כך, מעט של פפריקה חריפה לתוך קערה, מה שיש לכם. מי שרוצה שנשור מוזמן. פפריקה מתוקה. ככפית או לפי הטעם. יש לי כאן גם
ככה תבלין של גריל אוף, שייתן לי טעם טוב. אני אלך על כפית שטוחה או לפי הטעם. מלח, כפית או לפי הטעם. פלפל שחור מעט. עוד אני מוסיפה שמן זית. כף, שתיים, שלוש, אוקיי? אני מערבבת את הכל. ולזה אני מוסיפה מי ברז. אז לא את הכל, אני אלך כאן על 3/4 כוס בערך של מי ברז. מערבבת את הכל ככה היטב. אני לוקחת את תבנית די גדולה, תבנית יש לי כאן 50/40, תפוחי אדמה מעט חמים, אז להיזהר שאתם עובדים איתם או לקרר אותם מעט. ואני שופכת את הרוטב. כל הרוטב, ועכשיו אני מערבבת. בינתיים אתם פותחים תנור על 200 מעלות. אנחנו אופים את זה עד שהתפוחי אדמה יותר זהובים וכמובן רכים, אז זה לא הרבה זמן, זה יכול לקחת 40-50 דקות פחות לפי הצורך, אוקיי? אז תערבבו היטב. אם יש עוד איזה תבלין שאתם רוצים להוסיף או עוד כמות של תבלין שכבר הוספנו, אז אתם מוסיפים, אוקיי? אז לערבב היטב, וכשאתם מופיעים את זה, אז מדי פעם לקחת איזה תרוות גדול ולהפוך, כדי שהכל יקבל לנו ככה טעמים טובים עם השמן ועם התבלינים. אז לשטח כך שהכל ככה יהיה לנו אפוי באופן אחיד, אוקיי? אז זה לתנור, ותהיה לנו אחלה ארוחה, טעימה וקלה להכנה. אז תודה שהייתם איתי. אני להקרא ויקנה מטבח בקלי קלות. נתראה בסרטון הבא. מתכון לתפוחי אדמה, אני אשים לכם קישור, זה יהיה בתוך בלוג שלי. אני רושמת שם את המתכון, פלוס תמונה של התפוחי אדמה, פלוס גם יהיה סרטון מהיוטיוב, שכך יהיה לכם קצת יותר קל. אז תודה רבה, להתראות, ביי ביי. יצאו חמים מהתנור, תפוחי אדמה פריחים, בטעם גריל אוף, עם שמן זית, מנה טעימה מהירה ומפנקת, תוספת נהדרת לכל ארוחה. יצאו חמים מהתנור, תפוחי אדמה פריחים וטעימים, בטעם גריל אוף, עם שמן זית, תפוחי אדמה שהם גם...